את רוצה סופגניה ורודה, איזה יופי. זה עכשיו יהיה מוכן. כן, אני אעשה את זה בשמחה, בלי בעיה. הגיע הזמן להכין את הסופגניה שלנו. אז, מה כי צריכה? מה צריך לעשות שם? סופגניה, בסדר, עכשיו נעשה. אוקיי, אני חושב שאני יכול לעשות את הסופגניה הסודית שלי, ואני אשתמש במכשירים מיוחדים בשביל זה. הגיע הזמן לבשל את הסופגניה הכי טובה בעולם. איזה יופי, וואי, כל כך קשה לעבוד ככה. נו, מה זה? עוד קצת! הנה. מה זה? סליחה, שלום, שלום, דודה. איזה יופי, יפיפייה. עכשיו אני שם הכל לתוך הקערה שלי, וגם אני יכול להוסיף את נוטלה ולערבף הכל בעזרת האצבע שלי. יפה, עכשיו אני מוכן, זה כל כך טעים. סבתא, את רוצה לטעום? בסדר. טוב, נראה לי שיש לי בשביל זה מחבת סופגניות. יפה, אני שם הכל בפנים ומחכה. איזה יופי, זה יהיה כל כך טעים. נו, קצת מלוכלכנו הזמן, בסדר. נו, קדימה, צריך לנקות. אז, גם אצלי כמעט הכל מוכן. עכשיו אני שמה את כל הבצק לתוך המחבת סופגניות, והגיע הזמן לאפות. מה שיש שם? יש לה מה? אני יכולה לעשות את הסופגניות הכי טובות בעולם. אני מוסיפה את הקישוצים הכי טובים. בלי מרשמלו בזהב אי אפשר לעשות כלום. אז אני שמה את הסופגניות למעלה גם, ויש לי מילוי נהדר, רך ופשוט מגניב. יש לי את הסופגניות עם שוקולד, את אוהבת את זה? אז מה את חושבת? גם אצלי סופגניות שלי מוכנות. אז אני שמה הכל לתוך הצלחת, ועכשיו אני לא צריכה כל מיני קישוצים, פשוט סוכר, זה נהדר. רן, מה קרה? מה עם הסופגניה שלך? נראה לי שזה נשרף. נו, בסדר, אני פשוט אקשט אותם וזהו. אני אשתמש במרשמלו רך. יפה, עכשיו צריך להוסיף את הסירופ תותים וזהו. הכל יהיה מוכן עכשיו. איזה יופי. וגם יש לי עוד אחד. יש לי מלטיזרס. מלטיזרס זה משהו טעים לגמרי. אז הכל מוכן בשבילך, קייט. מה זה, איזה יופי? מה אני צריכה לבחור? אני רוצה לטעום את זה. מה זה? אני לא מבינה, למה זה בסופגניות שלי? אני לא אוהבת את זה. נו? זה כל כך חמוד. אני באמת אוהבת את זה. אני רוצה את זה מאוד. איזה יופי, זה כל כך טעים. יש כאן ממתקי שאני אוהבת. יפה. אז הגיע הזמן לטעום את הסופגניה. כל כך טוב, כל כך הרבה שוקולד. הנה הניצחון, אחי. יש, אני עשיתי את זה. איזה יופי, אני נפלא. אני רוצה בבלים. הנרדה שלי רוצה בבלים טעימים. בסדר, אנחנו נעשה את זה. נתחיל ממשהו כמו שאנחנו נוסיף את הביצים. עכשיו אני לוקחת את השמן, וגם אני שמה הכל לתוך הקערה וצריכה להרבף. תודה רבה, שף. ועכשיו קצת סוכר וחלף, נראה לי. זה כל כך רענן וטעים. עכשיו מערבבים הכל. נו, סבתא, מה את עושה? נו, תפסיקי! בסדר, סליחה. עכשיו אני צריכה את סקיטלס. זה יהיה ופל כמו ממתק. יהיה טעים מאוד. אני לא יודע מה לעשות, אבל אני חושב שאני יכול למצוא משהו באמת מועיל בתרמיל שלי. לא, אני לא צריך את זה ואת זה. הנה, מצאתי מה שאני צריך. יש כאן נטריות שכולם אוהבים. עכשיו אני אעשה את הוואפל הכי טעים בעולם. יש, אני עשיתי את זה. הגיע הזמן לקשט והכל מוכן. יפה. עכשיו, נכון? נהיה מגניב. יש לי ופל באמת מגניב. אני כמעט עשיתי הכל. אז זה יהיה כל כך טעים. אני מוסיפה את הסירופ מייפל וזה יהיה נהדר. אני צריכה סירופ טוצים. יסכים מעט לכוס בשמחה. ועכשיו אני לוקחת את הוואפל שלי כמו ופל מסקיטלס. את יכולה לטעום.
זה כל כך מגניב, זה כל כך טעים. יואו, אני רוצה לטעום את הוואפל הזה. זה נהדר, אני אוהבת את זה. וגם אפשר לשתות קצת. איזה יופי. מה זה כאן? נראה לי שהוואפלים האלה גם טעימים מאוד. יפה, ואני רוצה לטעום אותם עד הסוף, כל כך טעים. אני חושבת שאכלתי יותר מדי ופלים. טוב, בסדר, יש כאן ופלים מאחי. אני צריכה לטעום אותם? וואו, זה כל כך מוזר. נראה לי זה מטריות, יפה. אני רוצה גם לטעום את זה, זה כל כך נהדר. אני מליאה. זהו, נראה לי אין לי כוח. נהדר. כן, אני ידעתי שאני אנצח. יפה, ופלים שלי הכי טובים בעולם. עכשיו אני רוצה ממתק מכל הנוזלי. אתם מוכנים? כן, בלי בעיה, אנחנו נעשה את זה עכשיו. בוא נבשל, משהו מדהים. אני צריך בקבוק קולה ריק. טוב, בסדר, זה כל כך קשה. אופס, נראה לי אני לא בכוונה. אוקיי, הגיע הזמן לקחת את הבקבוק שלי. ככה. אני גם מוסיף את ממתקי נורץ, וזה יהיה באמת נהדר. מגניב, נכון, סבתא? תראו. הולו, מה זה? נראה לי אני נתקע. אופס. בסדר, הכל עכשיו טוב. הנה, עכשיו אני גם צריך להקפיא את הממתק שלי. איזה יופי, עוד קצת, והכל יהיה מוכן עכשיו. נהדר. אתם ראיתם את זה? איזה ממתק אני קיבלתי. טוב, מה את חושבת על זה, סבתא? בסדר, זה באמת לא בריא. אני אעשה את הממתק באמת בריא מאוד, בעזרת דבש. בקרח זה יהיה מדר. שף, מה את עושה שם? אני יכולה לעשות את הממתק הכי טוב בעולם. אני לוקחת קולה וממתקי ממרמלדה, ועם טעם של קולה. עכשיו צריך לשים הכל לתוך המחבת ולחמם. גם אצלי הכל מוכן. וואי וואי וואי, זה כל כך קר. אופס, מה זה? אני גם צריכה לקחת את קרח, ועכשיו אני יכולה לעבוד עם הקישוצים שלי. יפה, זה יהיה נהדר ומושלם, כמו מסעדות הכי טובות בעולם. נהדר. עכשיו אני צריכה לשפוך את הממתק שלי לתוך הבקבוק קולה. רק תראו איזה יופי, הגיע הזמן לקרר. נהדר. אצלי הכל מוכן. מה את עושה, סבתא? נו, באמת. הגיע הזמן לטעום מתוקה שלי. מגניב! אני רוצה לטעום. וואי, דובי הזה כל כך מגניב, אני אוהבת אותו. אני יכולה לטעום את זה, זה באמת נוזלי. יפה, בוא נטעום. זה דבש? נו, רגיל, בסדר. מה זה כאן? כל כך קר. וואי וואי וואי, מה אני אעשה? קר לי. אני חושבת שאני צריכה לקחת כפפות. יפה, וואי, אני יכולה... איך אני יכולה לקחת את הממתק? נו, באמת, נו. בסדר, טעים. ומה אחי שלי עשה? יפה. זה כל כך מגניב? בוא נטעם. אני אוהבת את הממתק הזה. אחי, אתה מנצח. יש, אני ניצח, זה איזה יופי, נהדר. אז, אני צריכה... עכשיו את החביתה. בבקשה, תעשו משהו טעים בשבילי. שף אמר שזה בסדר. סבתא, תעשי את זה. אחי כל כך שמח. לא, בסדר. עכשיו אני לוקח את השמן. יפה. לא. מה זה? סליחה. סבתא, אני פשוט, עשיתי יותר מדי. אוקיי, הגיע הזמן לשבור את הפיצה. סליחה, סבתא, אני לא בכוונה, באמת. פשוט קליפה, את מבינה? זה בסדר, נכון? לא, נראה לי שהנכד שלי לא יודע איך לבשל. צריך לעשות הכל בזידור. אני עכשיו שוברת את הביצה. נו, באמת, מה זה קורה כאן? מה אתה עושה? נו, בסדר, עכשיו אני יכול לתקן את המצב. אני יכול לקחת את המרשמלו רך ולהוסיף את מוצר סודי שלי. יפה. מה אני צריכה לעשות? איזה חביתה נהדרת. עכשיו צריך להוסיף את הירקות. אני יכולה לקחת גם ביצה. אני צריכה בשביל זה משהו נהדר. אני יכולה לעשות את החביתה שחורה. זה יהיה נהדר. נו, בריין, זה בשבילי, בסדר? תן לי את זה, את הנזר שלי. עכשיו אני שמה את החביתה שלי לתוך הצורה ומוסיפה עיניים וכל מיני קישוצים. יפה, הגיע הזמן לבשל את זה ואחרי זה לשים על הצלחת. נו, אז כל מיני קישוצים וגם אני צריכה להוסיף קצת מלח. ומלח שלי יהיה כמו שמיים. זה נהדר, אני יודעת מה שילדים אוהבים. וואו, זה כל כך יפה!
אני רוצה לטעום את החביתה השקורה הזו. וואו, זה כל כך נהדר. מה זה כאן? אוקיי. נו, עגבניות. אני אוהבת עגבניות. טעים. ומה לגבי חביתה? אז אני יכולה לטעום משהו רגיל, נו בסדר. או, מה זה כאן? יפה. זה הפרסק? מה זה? יפה, נהדר. לגמרי. אני אוהבת את זה. מה זה כאן? או, חלבון וחלמון שיוצאים דופן, אחי. אני אוהבת את זה. נהדר, יפה, אחי. או, יש. שוב ניצחתי. איזה יופי. אמא, תקני לי שוקולד. נו, מי שם עושה רעש? אתם ראיתם מה שרה? מה? מה זה? סוף סוף, 31 לאוקטובר. זה אומר שיש היום חולוין ואפשר לעשות בדיחות על ג'יימס. וקודם כל אני רוצה לעשות בדיחה כמו שרוח נפש. עכשיו אני מוסיף את הפנים באמת מסוכנים. הנה, מה אתם חושבים על זה? מפחית? אז קדימה, עובדים הלאה. צריך לעשות הכל בשקט. הנה אני, הנה חוצי, והיא יושנת. עכשיו אני יכול לשים את הנפש כאן, והיא תראה את זה. אחרי זה היא יכולה לבדוק את הידיים, ויש שם כאן את הכפפות שמפחידות. בטח היא תרצה לראות אותי, אבל היא לא יכולה ללכת אם לשים ממתקים לכאן. ואחרי זה אני שם סליים ירוק, היא יכולה ליפול, וכאן יהיו פנים שלה. עכשיו יש עוד כף אחרון. יש כאן, נכון, קיר מכל מיני דברים במקום היציאה. אוי, אמאות, מה זה? מה זה המפלצת הזה? אני מפלצת. או, בסדר, זה רק כפפות, או לא? אני נופלת, זה בן. איך, זה מגיל. אני מקווה שזה לא נוזלת. בן, עכשיו אתה תקבל ממני. מה? אני לא מבינה. הייתה כאן יציאה. או, זה בסדר, זה לא קיר. שלום, שלום. הנה, חלוין שמח. מה, למה? מה את עושה? או, יש כאן משהו מגניב. אני אוהבת את זה. טוב, אני רוצה ארוחת בוקר. הנה, יש כאן חלב. או, יש לנו גם ארוחת בוקר מתוקה. אבל ג'יין עכשיו עסוקה. אני רוצה לעשות בדיחה. אני שם את כל הארוחת בוקר לקערה שלי, ובשביל החוצי יש לי משהו מגניב. יש כאן תולעים. ואני שם את זה לתוך הקופסה ריקה. ואני נותן את זה לג'יין. בטח היא תאהוב את ארוחת בוקר כזה. קדימה. אוקיי, שלום שלום אחותי, זה בשבילך. קחי קערה וחלב וארוחת בוקר. קחי כף, בתיאבון אחותי. או, זה כל כך נחמד, תודה רבה אחי. אני פשוט עסוקה עכשיו. זה כל כך מעניין. עכשיו אני עוד לא קיבלתי ארוחת בוקר. אני אוהבת ארוחת בוקר עם חלב. וואי, אני כל כך רעבה, פשוט ריח מגניב. יחס, מה זה? בן! הנה, את אחת תולעים. עכשיו את אוהבת תולעים. יש לי רעיון מגניב איך לעשות בדיחה גם על אחי. עכשיו אני הולכת לעשות שולחן מסוים. אני שמה פופקורן לכאן, ושם בפנים יהיה חור בשבילי. עכשיו אני הולכת לעשות איפור מפחית, ואפשר להפחית אותו. או, יש כאן הרבה פופקורן מגניב. עכשיו אני יכול לאכול אותו. או, יש כאן רגע מצחיק. וואי, זה משהו מוזר, אבל אני רוצה פופקורן. או לא, מה זה? מי נשך אותי? אני מפלצת פופקורן. אתה לא יכול לאכול את הפופקורן שלי. אל תאכל אותי. או, יש לי רעיון מגניב בשביל בדיחה. יש, אני קיבלתי את היד מסיין, וג'יין באמת מקשטת את החדר שלה בשביל חלוין. יהיה מצחיק אם אני יכול לעשות משהו עם היד הזה אמיתי. אני אעזור לך אותי. ג'יין, מה את עושה? אני יכול לעזור לך. הנה, לקחתי את הכלי עבודה בשבילך. עכשיו אני יכול לעשות
השחור. או, מה זה? מה זה באף שלי? או, לא! עכשיו זה בתוך היד שלי! אמאות, מה זה? יד של בן? לא, זה לא אמיתי. הוא בסדר. אבל גם אני יכולה לענות לו. אני יכולה לעשות את המוח לא אמיתי. והנה, יש לי דם, וגם יש לי הכל בשביל זה. אני יכולה להפחיד אותו. למה ונסדה לקחה סכין? וואי, זה כל כך מפחיד. מה הגיע לה? או, ג'יין, עכשיו. עכשיו נראה את הסרטון ביחד. או, יש כאן צ'יפ שאני אוהב. את לא רוצה לתת? אז אני יכול לעשות ככה. מה קרה? ג'יין, מה זה מוח שלך, אמאות? לך, לך. יש לי עוד רעיון אחד בשביל בן. עכשיו אני יכולה לעשות את הפנים מפחיד. ויש כאן עיניים. ועכשיו פה. נהדר. בפנים אני שמה נר. וזה מוכן. עכשיו מפלצת מדלה צריך לשים מתחת למיטה. וזה מפחיד ממש. אוקיי, עכשיו אני צריכה לשים כמה פריזים. ושמים את זה. כאילו אני עשיתי מפלצת כאן. הנה, שיר שאני אוהב. כן, ויש כאן רגע שאני אוהב ביותר. מה זה? אני לא מבין, מאיפה זה? למה זה הולך מתחת למיטה שלי? אני פוחד. מי יש כאן? אמאות, יש כאן מפלט. מה אתם מחכים? אני מריבה. אנחנו מחכים אותך. אני רוצה הפעם שאתם תבשלו בשבילי פסטה. פסטה? בסדר. טוב. אוקיי. סבתא, תתעוררי, הנכדה שלך רוצה פסטה. בסדר, אני אעשה את זה עכשיו. אני כבר עשיתי ספגטי בשבילה, זה לא קשה בכלל. הכל בצורה פלאסית. אג'י, סליחה, אני לא בכוונה, זה קמח. טוב, בסדר. שוב סליחה, אני רוצה לבשל את היטריות מאצלי. עכשיו אחרי קמח אני לוקחת ביצים, ואני אפילו יכולה לצחק בהם. או לא, מה זה? שוב, סליחה, אבל אני לא בכוונה, תמיד חשבתי שאני יכולה לעשות את זה. אוקיי, בסדר, בצק מוכן, אז הגיע הזמן לשים את זה לכל מיני חלקים. אחרי זה, בעזרת המכשיר מסוים, אני יכולה לחתוך את הבצק ואז לקבל יטריות. בשביל זה אני צריכה לשים את הבצק בזהות. אז אני חושבת שאני עשיתי משהו מבריק וזה משהו יותר יפה. עכשיו אני אעשה באמת משהו נהדר. אוקיי, סבתא, מה נשמע? הכל טוב אצלי. הנכדה תמיד אוהבת את הספגטי עם קטשופ, אז למה אני לא אעשה בשבילה ספגטי עם קטשופ? בנסדי, מה נשמע? דבר, אני צריכה עזרה שלך. אני רוצה לעשות את משהו מבריק. אני לא רוצה משהו בעיר כל כך. עכשיו אני יכולה להוסיף צבע שחור, ואז אני אקבל משהו מסוים. וגם אני מוסיפה קטשופ, זה יהיה כמו דם. וגם אני מוסיפה עיניים ממרמלדה, ואז אני אקבל משהו יפה. אז מתוקה שלנו, את מוכנה לבחור מה שאת אוהבת ביותר? אני לא יודעת ממה להתחיל. קודם כל, אני צריכה לטעום את הקריאות של סבתא. אני מילדות אוהבת את זה. אז עכשיו אני בטוחה שזה יהיה אותו דבר. וואי, אני ידעתי, זה טעים ופשוט. אז עכשיו אני יכולה לטעום את האטריות מאנית. וואי, זה כל כך יפה וכל כך חמוד, כמו פרחים אמיתיים. ואני אפילו לא רוצה לאכול את זה. אני גם מוסיפה כל מיני אטריות. עכשיו אני כמו ארפת אמיתי מפחית, נכון? או, אני לא יכולה לבשל את זה. לא, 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 אי אפשר לאכול את זה. רגע, איפה? מה זה כאן? יטריות של ונסדי? וואי, זה לא יותר רע מוונסדי. אוקיי, עכשיו אני רוצה לטעום את העין. מה זה ממרמלדה? אני אוהבת מרמלדה. יפה. ונסדי, איך את אוהבת שמרמלד ויטריות זה משהו מטורף? זה כל כך טעים. וואי, אף פעם לא אכלתי את היטריות כאלה טעימים. ואני לא רוצה להוסיף לכאן רוטף אפילו. הנה אני צחון, אני בחרתי את זה ונסדי. או, איך זה? אבל גם אני ניסיתי קשה.
מזדי, תורידי את זה שוב, בבקשה. אני פוחדת, אני בגיל. מודק, את מוכנה? תני לי את המשימה החדשה, אני רוצה קוקטייל. אוקיי, כן, אנחנו נעשה את זה עכשיו. כן, נעשה את זה בקלות. כן, הכל בשבילה, נדתי. כן, אני גם יכולה לעשות קוקטייל, ואז אני אעשה משהו מטורף. אף פעם בחיים, את לא תשכחי על הקוקטייל הזה. עכשיו אני מוסיפה ספרייט לתוך הכוס. עכשיו הגיע הזמן לשים קל הציפור של מוצר סודי, ואז אני אקבל את הצבע מושלם. דבר, בבקשה, לך לינית ואני צריכה שמנת מתוקה. מה זה היד הזה? לך! סבתא, לא צריך להרוק את היד שלי. זה תמיד עושה רק מה שאני צריכה. אוקיי, עכשיו אני צריכה שמנת מתוקה כדי לשים את זה על הקוקטייל שלנו ולהוסיף את עיניים ממרמלדה. אגב, אני אוהבת את זה ביותר. עיניים ממרמלדה זה גם כל כך טעים. אוקיי, הגיע הזמן להוסיף סירופ מדוצים. וואי, מה אני מחכה? גם אני צריכה לבשל את הקוקטייל שלי. קודם כל אני מתחילה ממרמלדה. עכשיו אני צריכה לשים את זה צבע לפי צבע. אוקיי, עכשיו אני שמה את זה לתוך הכוס, צבע אחרי צבע. אוי, זה יופי, אני עושה. עכשיו אני יכולה לייבש את המרמלדה שלי, ואז אני אקבל את מה שהוא נוזלי. ואחרי זה הגיע הזמן להוסיף שמנת מתוקה. זה תמיד יותר טעים עם זה, נכון? עוד קצת זילוף ומרמלדה. יפה, בנות, אתן עשיתן קוקטיילים כל כך יפים, אבל זה לא בהיר בכלל, נכון? אז עכשיו אני אעשה קוקטייל בריא מאוד. עכשיו אני מוסיפה רק ירקות, וזהו. ועכשיו אנחנו מקבלים את הקוקטייל שלנו, ואחרי זה... זה מוכן? נהדר, מריח טוב. איזה סיוט. כן, זה נכון. נו באמת, בנות, אבל נרדה שלי, תאו שאני דואגת על הבריאות שלה. הגיע הזמן לפור מי מנצח. אוקיי, כל הקוקטיילים כל כך יפים, ומשהו יותר רגיל זה קוקטייל מסבתא, אז אני חושבת שאני מתחילה מזה. וואי, זה כל כך מגעיל הענף הזה. לא, הקוקטייל הזה, אי אפשר לשתות את זה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לטעום את הקוקטייל של אנית, זה נראה טעים. אני אוהבת שמנת מתוקה, יש כאן כל כך הרבה מהם. אוקיי, צריך לא לשתות את הקוקטייל שלך, אבל לאכול בעזרת הכף. אוקיי, שמנת מתוקה מגדירה, ואז הגיע הזמן לשתות את זה. רגע, למה זה כל כך כבד? אני לא יכולה לשתות את זה. איך אני יכולה לשתות את זה? הנה, זה לא ניצחון בכלל, אני לא טעמתי את הקוקטייל הזה. וסטי, אני מקווה שאת יכולה לנצח. סוף סוף, יש לי משהו טעים. אני רוצה לאכול ולשתות את הקוקטייל הזה כל הזמן. וואי, אני לא יכולה לעצור. זה כל כך טעים. ומי מנצח הפעם? הנה, ונסדי מנצחת, היא עשתה את הקוקטייל הכי טוב. נרדתי, מה אנחנו עושים הפעם? סבתא, הכל יהיה טוב, תעשו בשבילי סלט, אני רוצה משהו קל. סלט זה סלט, אז אנחנו נעשה את זה. עוד כמה דקות ואז מקבלת סלט. כן, את תקבלי סלט ממני. יש לי חס בשביל סלט, וזה באמת טרי. אני רק גידלתי את זה, והנה הבסיס שלי. אחרי זה אני מוסיפה גבינה ולחם. וואי, כולם יודעים את המתכון של צזר שלכם. והנה העגבניות. עכשיו אני עשיתי קישוטים, אז יהיה הכל מוכן. נהדר, גם אני עשיתי את הסלט לא רק טעים, אבל גם יפה. אני חוזרת לפרחים, ואז אני אעשה פרחים קטנים ויפים. הנה, יש לי צורות בשביל זה מגניבות. אני חושבת שזה רעיון מגניב, כי זה דומה לזה אמיתי. והנה, זה סלטה. באמת, איזה פרחים. סלט זה אמור להיות בצבע שחור, או במשהו לא כל כך בהיר. הנה, עכשיו אני שמה את זה על הסלטה שלי, ועכשיו אני שמה כל המוצרים לכאן. יפה. עכשיו הגיע הזמן להוסיף קטשופ, וגם להוסיף כמה עיניים. עכשיו אני קיבלתי את הבן אדם אמיתי. איזה סיוט. טוב שאני לא רואה את זה בלילה, הייתי נופלת. יש, אני קיבלתי את האוכל טעים. מה זה כאן, בסדי, מה עשית? זה כל כך מפחיד, אף פעם בחיים לא ראיתי את הסלט הכל כך מפחיד. אני לא רוצה לגעת בזה אפילו. אוקיי, בוא נראה מה סבתא עשתה. נראה לי שצזר זה באמת דומה עוד לא.
הנה השלט שאני רוצה לאכול לצוף החיים שלי. אני לא רוצה לעצור. אני רוצה לאכול את זה ולסיים לאכול. הנה, זה כל כך טעים וכל כך בהיר. או, מה זה כאן? פרחים מת? איך, זה לא טעים בכלל. זה רק ירקות? הנה הניצחון, סבתא. סבתא, בבקשה, אל תסיחי את הדעתך. הפעם אני רוצה סופגניה. טוב, בסדר, נעשה סופגניה בשבילך. גם אני אוהבת את זה. אז יכולה לבשל. עכשיו אני יודעת מה אתם מקבלים כמו סופגניות. למה? אמור להיות טעים, נכון? אז סופגניות זה אמור להיות משהו אכיל ומתוק. אני גם רוצה לעשות משהו בעיר. אגב, כל סופגניה ממני יהיה בכל מיני צבע שונה. מה זה כאן היה? בבקשה, לא לגעת בי. עכשיו הסופגניות שלי כמעט מוכנות. יש לי חלק של העבודה, אז הגיע הזמן לקשט אותם. בטח אני לוקחת את הסירופ של תותים, זה דומה לדם. אבל זה לא הכל. עכשיו בעזרת הצבע לבן אני יכולה לעשות את כל מיני קישוטים כאן. כאילו הסופגניות האלה אני לקחתי אצל העכבישים. דבר, אני צריכה נוטלה. בבקשה, תביא לי. נהדר. בלידך אני לא הייתי יכולה לעשות את העכבדים. עכשיו אני קיבלתי את הלב אמיתי. אוקיי, היא לא צריכה את הראש. עכשיו אני עשיתי את הסופגניות יפות. או, זה יצא דופן. ואני לא רוצה לעשות כל מיני קישוטים על הסופגניות. זה אמור להיות פשוט טעים, וזהו. אני מוסיפה סוכר. כולם אוהבים סוכר. ונרדה שלי בטח תהיה מרוצה. והסופגניות שלי גם מוכנות. זה כל כך בהיר וכל כך יפה. תראו. אפילו אפשר לעשות תמונות, וזה לא הכל. עכשיו אני צריכה להוסיף את הזילוף. אבל אני צריכה לפתוח את זה קודם. הנה, עכשיו כל הלשון שלי בזילוף. אבל בסדר. הנה, הגיע הזמן לבחור מי מנצח. מעניין. מנסדי שוב עשתה משהו יוצא דופן. וגם יש כאן טלפות, וזה נראה טעים. ים? לא רע. אבל אני חיכיתי משהו יותר. הנה, יש כאן סופגניות מסבתא. קודם כל, אני צריכה לעשות מגדל. עכשיו יותר נוח לאכול ככה. או, זה רגיל. טעים, אבל אין משהו מסוים כאן. הנה, מה יש מהנית כאן? או, זה כל כך בהיר, וזה מה שאני אוהבת. או, זה משהו טעים להפליא. הנית. את מנצחת, בטח הסופגניות שלי הכי טובות.